מאז תחילת המלחמה אני נפגש עם זקנים רבים ברחבי הארץ, ואני רואה מקרוב את הסכנה להידרדרות תפקודית, קוגניטיבית וסכנה לבדידות. כמנהלים חשוב מאוד שאנחנו נתאים את המענה שאנחנו נותנים לאנשים הזקנים לימי המלחמה. אני רוצה להדגיש ארבעה עקרונות שחשוב שילוו אתכם בקבלת ההחלטות. אנחנו רוצים לשמר עצמאות בתפקוד ככל האפשר. נעלה את מודעות אנשי הצוות לחשיבות הפעילויות ונחשוב יחד איך אפשר בנסיבות הקיימות לקדם פעולות של שימור תפקוד. חשוב מאוד שנעודד לוז קבוע. נעודד לפעילויות מגוונות, בדגש על פעילות גופנית, אפילו מתונה, באוויר הפתוח. ננגיש לזקן את הפעילויות היומיומיות שהוא רגיל לעשות. נחבר אותו למתנדבים, לשכנים, לחברים ולפעילות קצרה מחוץ לבית. הפעולות האלה ימנעו הידרדרות בתפקוד וישמרו על איכות החיים בימים האלה ולאחריהם. הניסיון שצברנו בתקופת הקורונה עדיין טרי. הוא מדגים כיצד עלולה הקוגניציה בזקנה להיפגע בקלות ובמהירות. איך נשמור על החלקים הקוגניטיביים ונחזק אותם? חשוב מאוד שצוות העובדים יתגייס להפחית את החרדה והמצוקה הנפשית של הזקנים. לשם כך מומלץ קודם כל לצמצם את החשיפה לחדשות. חשוב מאוד שנסביר לזקנים שרבע שעה של צפייה בחדשות פעמיים ביום זה די ויותר. מנהלים, עודדו את הצוות שלכם לשלב פעילויות ביום-יום הארגוני שיגרמו לזקנים להפעיל את המוח. האזנה למוזיקה אהובה, קריאת ספרים, משחקי לוח, תשבצים, יציאה למפגשים חברתיים חשובים מאוד. כולנו סגורים בבית, נפגשים עם פחות אנשים, חלק מהמסגרות סגורות בכלל. הסכנה לבדידות ולהשלכותיה הרסניות היא ממשית. חשוב לוודא כי אף זקן לא נותר לבד. צוותים בארגונים ודאו שיש מי שמשוחח עם הזקנים שבאחריותכם לפחות פעם ביום. עודדו משפחות, מכרים, מתנדבים, להגיע לביקור. זכרו, מפגש פנים אל פנים שומר עלינו לאין ארוך יותר ממפגש מרחוק. ישנם זקנים הנמצאים בתפקוד נמוך כבר כמה שבועות מאז פרוץ המלחמה. אנחנו רוצים לשים דגש על שיקום ועל חזרה לתפקוד. עודדו את הזקנים לחזור לעשות את הדברים שעשו להם טוב בעבר. עודדו אותם לפעולות שהיו עושים בצורה עצמאית. למשל, לבשל, להכין קפה. עזרו להם לנהל שגרה, שגרת חירום, ולחזור להיות אקטיביים. אנחנו במצב חירום מתמשך. כל יום שהאדם הזקן לא בתפקוד, הוא מאבד מיכולותיו ומעצמאותו. לכן אתם, המנהלים, הקפידו שבארגון שלכם מתקיימת פעילות בדגש על שמירה על תפקוד, שמירה על יכולת החשיבה, שמירה על חיבורים ודגש על חזרה לשגרה.